לי תואר ווימבלדון, רולאן גארוס, אוסטרליה, אבל תואר ראשון אין לי. חלק מהעבודה שלי היום, אחרי שפרשתי מטניס, זה להקים את האקדמיה הלאומית לטניס. אבל אני יכול לתת להם את החוויה שלי בתור שחקן טניס מקצוען. מה שאני מקבל בכלים שאני לומד היום בקריירה האקדמית אונו, אלה כלים שבתור שחקן לא היה לי. איך לגשת לילד, איך לדבר עם ילד, הקטע הפסיכולוגי. הצטרפתי בגלל האפשרות לשלב את זה כמו שצריך עם העבודה שלי. מאמן כדורגל זה חיים יומיומיים וגם שינויים ואילתורים. ואם הייתה לי תוכנית לימודים שהיא ככה סיזיפית וקשה ומצריכה כל הזמן התאמות, אז סביר להניח שזה היה מקשה עליהם מאוד, אבל תוכנית הלימודים פה בקריאה מאוד מאוד נוחה, מאוד מאוד גמישה. אחרי שנים שלא היה תואר שמתמחה בעולם הספורט, ממש בניהול ספורט, יצרנו תואר שמשלב בתוכו גם את חלק של חינוך בחברה, חינוך בלתי פורמלי, מדעי החברה, ובעצם גם את הצד של התמחות בספורט, ששם אנחנו גם נותנים תעודות הכשרה שאפשר לצאת ולעבוד איתם, וגם נותנים תוכן של מעטפת עולם הספורט. הוא עוסק 50% בעולמות החינוך ועוד 50% בעולמות הספורט. נתנו פה גם בעולם הספורט מגוון של נושאים ותעודות הכשרה שיוכלו להתאים לכל מי שרוצה. גם בגיל הרך, גם בחדר כושר, גם ביוגה, גם בפילאטיס. בשנה הראשונה עשיתי הכשרה תנועה לגיל הרך, והשנה אני עושה שיווק וניהול ספורט. אני עובדת כרכזת נוער בעיריית גבעתיים. אנחנו פותחים עכשיו מרכז נוער ליזמות וחדשנות לבני נוער, האב הראשון מסוגו בגבעתיים, שלשם באמת אני לוקחת את כל הכלים שלמדתי בקורס יזמות ושיווק, וכמובן את העבודה עם בני נוער. מצאתי את עצמי משתמש בכלים האלה עוד לפני סיום התואר. לדוגמה, אורח חיים בריא, שזה נוגע בספורט תחרותי, גם אינדיבידואלי, גם קבוצתי. מצאתי את עצמי משתמש בטיפים שקיבלתי מהמרצה. מה שאתה מקבל בלימודים האלה, כלים שיכולים לעזור לך להיות מאמין יותר טוב, להיות מנהל יותר טוב. אחד הדברים המיוחדים בשבילי לבוא לקריירה אקדמית אונו זה שאני בא ללמוד, יש לידי את ברוך דגו, יושב לידי דן גלאזר, יושב לידי כוכב מכבי תל אביב, יש את חיים סילבס, מאמן ליגת האנשים, באמת, הספורטאים הכי גדולים בארץ. מוצאים את כל הסטודנטים שלנו לעשות התנסות מעשית בשטח, לעבוד בתחום שהם למדו. יש לנו את כל התרבויות בתוך התואר. יש לנו בנות דתיות, ויש לנו מהחברה הערבית, מהחברה הבדואית. זה יוצר את כל החזון של הקריה האקדמית, אונו של השיתוף והרב תרבותיות. הסטודנטים שלנו יכולים להשתלב בכל מקצועות הספורט, החל מהדרכה, אימון, ניהול, יכולים להיכנס לתוך חדרי כושר, להתעסק בשיווק ספורט, יזמות בספורט. בסופו של דבר, הזיקה לספורט, אתה חייב לבוא עם איזה משהו, מטען של תשוקה, של אהבה, של רצון לתת.